חוגגים עצמאות בלילה חי מאוד. שלום, כאן אמנון פאר. יום שני ערב יום העצמאות בחצות ברשת ב', נשיר ונשמח עם הגרובטרון, דורון רפאלי ולהקת תררם, עדנה גורן, דובה לרייזר, דורון מזר, גבי ברלין, חופני, בני סילמן, איתן מסורי, פרדי ברק, אברי ניניו והמנהל המוסיקלי אורי קריב ועוד הרבה הרבה חברים ואורחים. עצמאות בלילה חי מאוד בערב יום העצמאות בחצות ברשת ב'. יהיה שמח, חג עצמאות שמח. חוגגים עצמאות בלילה חי מאוד. שלום, כאן אמנון פאר. יום שני ערב יום העצמאות בחצות ברשת ב', נשיר ונשמח עם הגרובטרון, דורון רפאלי ולהקת תררם, עדנה גורן, דובה לרייזר, אפי נצר, מוטי גלעדי, אביבה אבידן, ציפי מור, אישי לפידות ואמירן דביר, אלכסי קוצ'טקו ולהקת לבסטה, שי טוכנר, האקורדיוניסטים, אורי אורלב, דוקטור איציק צילינסקי ודוקטור רוני מילו, איינן אבי כהנוב, דיוויד סלע והמנהל המוסיקלי אורי קריב, ועוד הרבה הרבה חברים ואורחים. עצמאות בלילה חי מאוד בערב יום העצמאות בחצות ברשת ב'. יהיה שמח, חג עצמאות שמח. רשת ב' של כל ישראל, כל החדשות.